כשנכנסים לבית שלי, מרגישים שיש בו אמונה. בבית שלי יש אמונה בעם ישראל. בבית שלי יש אמונה בתורת ישראל. בבית שלי יש אמונה בארץ ישראל. בבית שלנו גאים באמונה הזאת. בבית שלנו הולכים איתה בראש מורם, לא מסתירים אותה ולא מתביישים בה. גם כשמסביב יהום הסער, רוחות חזקות מנשבות, הבית שלנו חזק, הבית שלנו יציב, הבית שלנו מקרין אור על יושביו. אני אוהב את הבית שלי. אני אוהב את בני הבית שלי. אני אוהב אתכם. באמת. ישנם כאלה שהבית שלנו ישן בעיניהם, לא מספיק נוצץ, לא מספיק מותאם. הם עוברים בו, נכנסים לתקופה קצרה, נהנים, משתמשים, והולכים להם. לא השכילו לעמוד על אופיות. לא השכילו לעמוד על אופיו החזק, המקורי, העדין והאצילי של הבית הזה, על יכולת ההתחדשות האדירה שלו. הם טועים. הם טועים בו, הם טועים בנו, הם גם טועים בי. אני רוצה לומר לכם מכאן, למי שבא, נכנס, נהנה מהבית שלנו, מבני הבית, והלך לו, פספסת. פספסת בגדול. הפשטות. הפשטות, הצניעות, התום והאמונה, הם יטעו. מאחריהם מסתתרת עוצמה אדירה, אמונה אדירה, וגם נאמנות לדרך. הערב כולנו אומרים, בית לא עוזבים, בית לא נוטשים.